שלום לכם, אנחנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם הפרשנים שמדברים לאין סוף באולפנים ואומרים מה יהיה, אם יהיה, מה אומרים. למה אנחנו הולכים בעקיף, אם אפשר ללכת ישירות אל העם, דוח אל העם, לשמוע מה הוא חושב, האם יצאנו מעבדות לחירות, האם הכל מאחורינו, הקורונה מאחורינו, האם הבחירות מאחורינו, או שעוד זה לא נגמר, ויש ממשלה, האם ממשלה, שינוי, כן ביבי, לא ביבי, כן קואליציה, לא קואליציה, מה העם חושב? איפה אנחנו? יש הכרעה, אין הכרעה. בואו נבדוק מה, איך הוא מרגיש. משאל עם, מתחילים. אנחנו איתכם, פסח, חול המועד. מה קורה? לאן זה הולך? יצאנו? לא יצאנו? בואו נבדוק. מה שלומך? ברוך השם. בת כמה את? 18. ברוך, הצבעת? אני לא הצבעתי. אבל את יכולה להצביע. אני יכולה להצביע, וגם אם אני מצביע זה רק לביבי. טוב, תגיד לי, אבל תסביר לי את ההצבעה, ועזוב, זה כבר מאחורינו. איך יצאנו מעבדות לחירות? זהו, הפסח, אפשר להגיד כבר שאנחנו מאחרי הכל, הקורונה נגמרה, הבחירות נגמרו, הכל טוב? אפשר להגיד שהכל באמת נגמר, כי לא באמת הכל נגמר. יש עוד מלא מקומות שסגורים, וזה כן עוד קצת קשה, כי בכל זאת, אבל זה... כן, זה קצת יותר כיף שהכל נפתח, ושאפשר קצת יותר לצאת. ועדיין לא לגמרי חירות, כמו שחשבנו. תגידי, נראה לך שיהיו עוד בחירות? לפי דעתי כן, אבל גם אם כן, אני מאמינה. מה השם שלך? סגית. סגית? סגית, יהיו עוד בחירות, את אומרת? יהיו עוד בחירות, בדוק. למה? למה את אומרת? כי השמאל הם כל כך נגד ביבי, ואני כאילו, לפי דעתי, לפי מה שאני חושבת, ביבי הולך לקחת בגדול. אבל זה לא, כל כך מצליח, זה, אף אחד לא מצליח להקים ממשלה בינתיים, אולי כבר כן, אבל בואו נראה, מה, זה לא ייגמר הדבר הזה, אה? אני חושבת שזה כן ייגמר באיזשהו שלב, ובאיזשהו שלב זה כן... איזה פסח? פסח הזה? פסח הבא? פסח הזה. הלוואי, בעזרת השם שיהיה נס והכל יתהפך לטובה, וביבי ייקח את זה. אמן, אמן, אמן. לא יודע על ביבי, אבל שמישהו ייקח את זה כבר, ונגמור עם הבחירות. אבל הכי חשוב שתהיה מדינה דתית, כמו שצריך, אתה יודע. אז איך הפסח הוא דתי? הפסח אצל עושה בצורה רצינית, אה? כן, בצורה מאוד רצינית. טוב, כל הכבוד לך, סגית, תודה רבה. מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור. מה שמך? אתל. בת כמה את אתל? 22. 22 זה כבר גיל. נכון, תודה. תגידי לי, אתל, הורים שבפסח יוצאים מהעבדות לחירות. האם אני יכול לסמן שבאמת יצאנו מהשנה הקשה של הקורונה, עברו הבחירות, הכל כבר מאחורינו, אנחנו בתקופה חדשה של חירות, אפשר לציין את זה? אני אומרת שאנחנו לקראת הסוף, עוד לא בסוף, אבל לקראת. עוד יש עבודה. כן, אנחנו בלילה האחרון לפני היציאה. רגע, אבל מה את אומרת? יהיו בחירות? יש הכרעה? תהיה הכרעה? יהיו עוד לנו בחירות חמישיות? יכול להיות, במדינה הזאת... אז לא יצאנו, הכל עוד יש עוד בשעות ברוך ובלגן לפנינו. כן, זה מה שאמרתי, אנחנו בלילה לפני האחרון. זאת אומרת, את יודעת שעוד הפסח הזה אנחנו... נותנים את הפוש האחרון. עד הפסח הבא הכל כבר יסתדר. כן. זאת אומרת, זה הפסח האחרון של העבדות, הפסח הבא יוצאים לחירות. כן, בעזרת השם. ומה אם הממשלה יהיה, את אומרת, קשה, לא מצליחים להשתלב, לא מצליחים להכריע? אני רואה, כן, כל אחד רוצה, חושב על עצמו ולא חושבים על העם. על זה שאנחנו צריכים להקים בעצם ממשלה שתעזור לכולם. אם כל אחד יוותר קצת, אז אנחנו נצליח להקים ממשלה. אז יש לאן לשאוף, עדיין אנחנו בעבודה, לא הכל ורוד, אבל יהיה ורוד. בעזרת השם. טוב, תודה רבה, אתל. כל הכבוד, כל הכבוד לך. איזה יופי, איזה יופי. אני אכלה, פה מישהו אוכל, סימן שיש לו מצב רוח טוב. בונה, מה אתה אוכל על הבוקר? אחר הצהריים כבר. אחר הצהריים, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך? זבת, שמי דניאל, מה? דניאל, רגע, דניאל. בשוק, ראיתי אותך בתוכנית. לא, אני אלך ממקום למקום, דניאל, אני בכל מקום אני מופיע. איפה שאתה נמצא, אני בא אחריך. אני תמיד מחבב אותך. דניאל, תקשיב, סתכל, בוא, זה המצלמה, אנחנו רוצים לשאול ממך אם יצאנו מעבדות החירות בפסח הזה. בטח. תסביר. מה, היינו בקורונה, ועכשיו אנחנו לקראת לצאת מהקורונה. לא, הבחירות אולי גם, כל הסיפור שלא מכריעים, ועוד פעם בחירות, ועוד זה, לא, ועוד לא, זה. לא, הנה, אוטוטו נשמע עוד לילה, עוד יום אחד, ואני מקווה שהבחירות יכריעו. לפה או לפה, מה זה? יגמר, את אומרת. בעזרת השם. זה יצאנו, אנחנו בחירות. בעזרת השם. כל השנה קשה מאחורינו. אתה צריך להאמין, יא חביבי. לא, אני אשאל אתכם, אתה מאמין. אני מאמין, מה? מי מתקשר אליך? מה? מי מתקשר אליך? אף אחד לא... אה, לא איפה אני יודע. בוא אני אחזיק לך. אין לי לגמור, לא, גמרנו. בוא אני אחזיק לך. טוב, תגיד. מי זה, אשתך? לא, לא. חברה מאהבת? אני גרוש. אה, אתה גרוש? כבר הספקת להתגרש? לא. לא, אתה כבר בגיל צעיר אתה... בילדים, בגיל שלך. מה אתה אומר? אז מה, יש לך עכשיו חברה חדשה? כן. נו, איזה יופי, נו. מה הצביע ביבי? אני מקווה. אם לא, אתה עוזב אותה. לא, כבר, אחרי זה את הבחירות. הבחירות היו, הכל נגמר. בוא נחשוב לאן אנחנו הולכים קדימה. זה אולי אחד מהילדים שלי. זה ילדים שתענה. בוא נראה מי זה.
מי זה? הילדים. לא, סליחה, זה מיוסף האחרון. זה עובד שלי. עובד שלך, יש לך עובדים? יש לך חברות, יש לך ילדים, יש לך עובדים, אתה מולטימדיה אתה. כן, אני הייתי מפקח בעיריית ירושלים 30 שנה. כל הכבוד. על החזקת בתי מסי ספר יסודיים. כל הכבוד. זה אחד מאבי הבית לשעבר, שעבד, אני פנסיונר. כל הכבוד. עבד אצלי ו... אתה הודעת אותי שאנחנו יצאנו מעבדות החירות, והפסח הזה אנחנו יוצאים מכל הצרות. אמן, אמן. תודה רבה. עזרת השם. אמן, כל הכבוד, חיזקת אותי. מה שלך, אל תלך, אל תלך. אתה אוכל גלידה טעימה, מה זה הגלידה הזאת? או, זו גלידה מצוינת. כשרה, אני מקווה. רק כשרה. תגיד לי, מה שמך? דוד. דוד הצדיק, תגיד לי, האם יצאנו מעבדות לחירות? תלוי. הקורונה נגמרה? אני אסביר. באופן כללי יצאנו מעבדות. למעט אלה שמארחים בפסח, אלה עדיין יש להם, נשאר להם קצת עבדות. למה? עובדים קשה. תגיד לי, אבל השנה הזאת שעברנו, אפשר לומר שכבר אנחנו... איפה אנחנו הולכים? לגמרי מאחוריה, לגמרי מאחוריה. והכל בזכות בנימין נתניהו. אבל מה עם הבחירות? זה לא מסתדר, זה לא נסגר שם, זה נשתיים. לא רלוונטי, אני אומר לחברים שלי, לא משנה מה יהיה, אבל במרץ 22, בנימין נתניהו עדיין ראש ממשלה. זה נכון, זה כבר... אז זה כבר, אז בדיוק, מה זה משנה? גם אפריל 22 נראה לי ראש ממשלה. גם אפריל, אבל נכון. אבל לא, אבל זה שאין הכרעה ויש אותו בחירות אולי, זה לא מבאס אותך? או שאתה אומר שיהיה, לא יהיה. קודם כל, תהיה אופטימי. עוד כמה שעות, יכול להיות שאנחנו... אתה אופטימי? כן. שיכול להסתדר ויהיה ממשלה? בוא נראה לך מה צריך לעשות. לא, אתה... תן עצה. טוב. יהיה 60-60 נגיד. זה יכול לקרות, נכון? יכול להיות. עם הקולות של החיילים. לא, כן, כן, אנחנו כבר אחרי זה, הכל בסדר, כבר... כבר בחרו כבר? לא, אני אומר, עזוב אותך, אז מה... אין, יהיה 60-60. עכשיו, יעזרו קצת ברשימה של מנסור, הוא ייתן, יתמוך בזה, ואחרי זה יהיה 60-60 כבר אפשר לא... סמוטריץ' אמר שהוא לא מוכן לשבת עם מנסור. אה, בעייתי. בסדר. אל תביא פתרונות כאלה של סתם, אתה מצב קשה, אתה עושה הכל לצייר ורוד, זה לא ורוד. הכל ורוד. אין ממשלה. למה אין ממשלה? אם ממשלת מעבר זה לא ממשלה? אוקיי, זה טוב. אם הממשלה של ביבי וגנץ הצליחה להוציא אותנו מהקורונה, גם ממשלת מעבר תצליח להוציא אותנו. צודק, אז אני מבסוט, יצאנו מעבדות החירות, הפסח הזה אנחנו באושר גדול. לגמרי, תודה. תודה רבה, כל הכבוד. בוא נראה מה אומר חבר שלך, מה שלומך? מה שלומך? סוף סוף אני רואה אותך במציאות. אני רואה אותך גם במציאות סוף סוף. רק בטלוויזיה הייתי רואה אותך עדיין. לא, אני רוצה בחיים. בתקופה האחרונה היית בערוץ הידברות. אני בכל ערוץ, כל ערוץ אפשרי. טיפה שלך על הערוץ. תגיד לי, זה, אתה מכיר אותו? זה המצלמה שלנו. היא רוצה לשאול אותך מה השם שלך. יגאל. יגאל, זה המצלמה שואלת. והיא שואלת אותך אם יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה. עבדות לחירות? יצאנו לחירות? כרגע לא, אם... מה, בגלל מה? מה שקורה עם המחלה הזאת זה קטסטרופה. הקורונה? לא סיימנו אותה כבר? בואו נסיים אותה גם ב... יא, אבל אני רואה פתוח, הכל חוגגים, הכל נגמר, הכל יורד. עם מסכות נצטרך להישאר נראה לי עוד 3 שנים. בסדר, אבל אין מקדם הגבקה, החולים הקשים ירדו. מי? המספר החולים הקשים ירדו. ירדו, אבל זה רק זה ססמוגרף, זה פעם... לא, לא, זה יורד כל הזמן באופן קבוע. בתנודות. לא, לא, כבר לא. תשמע, לא, כבר לא. רק לפני חצי שנה, קצת... עזב חצי שנה. לפני חודש נגמר הסיפור, נגדי, נגמר! רק לפני חצי שנה, קצת יותר, אמרו בתקלי התקשורת, זהו, הקורונה עומדת... לא אמרו את זה, לא אמרו את זה, לא אמרו את זה, לא... יגאל, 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 אל תגיד סתם, יש חיסונים, הכל נגמר מאחורינו. תגיד לי מה עם הממשלה, יהיה בחירות רביעיות, חמישיות? לא? אני אגיד לך משהו, כל הפרזיטים, 120 שיושבים שם, צריכים ללכת הביתה. למה? כי אני לא מאמין אף אחד מהם. מה, יהיה בחירות? אני לא יודע. הולך להיות קטסטרופה. כן? אני רואה לי. תסביר, למה קטסטרופה? כי אני לא בא, תשמע, הם יושבים בבית כמה חודשים, והמשכורת נכנסת לבנק, לא שום בעיה. וכל שנה אוטומט יש להם תוספת, 1,000 שקל המשכורת. אבל מה איתנו? מה איתנו? אנחנו המסכנים. הלאה, בסה. אז אנחנו במצב תקופה קשה, תקופה קשה. עזוב אותך, תגיד איך בערוץ הידברות. הכל נפלא, אני רואה אותך, אני שמח. מי? אתה, מקסים. אני יהודי פשוט. אתה לא פשוט בכלל. מה שלומך, גברתי? תודה. את מזכירה לי את הדודה שלי. אולי את אמא שלך. אולי גם את אמא לא, יותר דודה צעירה יפה כזאת. תגידי, מה שלומך? מה שמך? קוראים לי חני. חני, האם את תוכל להגיד שיצאנו מעבדות לחירות? כן. כן? כן. תסבירי למה יצאנו מעבדות לחירות. מפני שאם מצאו פתרון לקורונה, אצלנו בארץ לפחות, אז זאת חירות אמיתית. את צודקת, אבל מה עם הממשלה? כל הסיפור של הקואליציה וכל הסיפור של הבחירות, לאן אנחנו הולכים? זה לא בדיוק חירות. איפה שהיינו, איפה שנהיה. מה זה אומר? עוד כלום לא ישתנה, ביבי ימשיך לשלוט, ונקווה שאנחנו נאהב אחד את השני. ממשלת מעבר תהיה כבר הרבה זמן עכשיו? ממש לא. מה יהיה? ביבי ירכיב ממשלה. איך? תסמוך עליו. ניהל את כל העולם. פירק את כחול לבן. הביא מדינות שלא דיברו איתנו אלינו. מה נשאר? קיצור, אנחנו במקום טוב.
למרות שלא בחרתי בו, אבל הוא... את לא דואגת, אנחנו במצב טוב. לגמרי. הכל טוב, אז יצאנו בעבדות החירות. נכון. כל הכבוד. מה שלומך, יקירי? בסדר, רודד. מה שמך? השם הוא יעלון. יעלון, מה אתה מצלם? אם אני סתם... מצלם, ככה לענתך. דקה, שתדע לך שאני מעריץ גדול מאוד מערוץ הילדים, אני הייתי אז נער. כן, אתה נשארת צעיר, אבל זה היה לך את זה. כן. תגיד לי, אתה חושב שיצאנו מעבדות לחירות? זהו, אנחנו בתקופה טובה? כן. מה עם הממשלה? יהיו בחירות עוד פעם? כן. הולכים עוד פעם, זה לא טוב, אז אנחנו בבלגן גדול. זה באמת שיהיה בעיה, כאילו... לא משתנה כלום. לא, לא. עדיין בעבדות. כן. כן? כן. אתה מודאג? אתה דואג? כן. קצת. מאוד. מאוד דואג. טוב, בוא נתפלל לפחות שבקרוב, אולי בפסח הבא כבר, ממש נהיה כבר מאחרי הכל. אמן. תהיה ממשלה לפחות עוד שנה. אמן ואמן. אמן, תודה רבה לך, יקירי. הנה, בוא נצלם. היי, איזה יקר אתה. מה זה פרופיל? מה זה, זה חלום. מה שלומך, יקירי? תודה, לא. מה שמך, רק מה, אין לך שם? אין לך שם? עודד. תגיד לי מה השם שלך. אמנון. אמנון, שאלה אחת. יצאנו מעבדות לחירות? בוודאי שלא. למה לא? לא. למה לא? עדיין עבדים. אבל איפה, תראה מה זה, אין קורונה נגמרה מאחורינו. אין ממשלה, אין שום דבר. אבל יהיה באמת, יהיה ממשלה. ממשלת מעבר. לא יהיה שום דבר. מה, לא יסתדר? לא. יהיו בחירות חמישיות? לפי מה שנראה, כן. זה טוב, לא טוב? זה גרוע מאוד. אז מה נעשה? הכלכלה קורסת, הכל נופל. אנחנו בלגן גדול, אתה אומר? בוודאי. הפסח לא הוציאו אותנו מעבדות לחירות? לא, ממש לא. אז חכה עד הפסח הבא? אלוהים יודע מה יקרה. אתה מודאג? לא. אז הכל טוב, אתה נראה לי מאושר. אתה יודע, אתה מטייל פה, הכל פתוח, אוכלים, שותים, הכל, מה אתה דואג? שיהיה לך חג שמח. חג שמח גם לך. תודה רבה. כל הכבוד, תודה. ריגשת אותי, ריגשת. כן, תגיד לי רגע, שאלה אמיתית. אתה חושב שיצאנו מעבדות לחירות? כן. כן? בטח. בטח? מה השם שלך? עדי. עדי חושב ש... הנה הראשון, למה יצאנו? תראה איפה אתה נמצא, אתה חופשי ללכת לאן שאתה רוצה. אוכל מה שבא לך. אוכל מה שבא לך. אתה חופשי לבחור איפה אתה עובד. אתה חופשי. ייצור, אנחנו בסדר. כן. אבל מה עם הממשלה, הבחירות, מה יהיה? הקולות? להגיד לך מה דעתי? כן, מהר. אני חושב שככה או ככה מי שיבחר, אף פעם לא ידאג לנו. זה לא משנה. ואתה תמיד צריך לדאוג לעצמך, זה הכל. טוב, יקירי, זה לחם בלי זה, אתה יכול לאכול את זה, זה לא בלי, זה בלי, זה בלי החמץ. חבר'ה, אנחנו מחזירים את השידור, אנחנו נמשיך לשאול שאלות פה, נראה מה העם חושב, איך הוא מרגיש, באיזה מצב נפשי הוא נמצא. מבסוט, לא מבסוט, כן יצאנו, לא יצאנו, יש ממשלה, אין ממשלה, יהיו בחירות, לא יהיו בחירות, לאן הולכים, יש קורונה, אין קורונה, הכל במשאל עם ישירות, ללא מתווכים, פרסמות וחוזרים. חזרנו אליכם משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, רוצים לדעת אם העם חושב שיצאנו מעבדות לחירות, מה שלומך? בסדר גמור. שמך בישראל? יפה, אילה. יפה, תקשיבי, אנשים לא יודעים להגיד אם בפסח יצאנו סוף סוף לחירות, האם זה... אמת. יצאנו? אנחנו מקווים, כן, כן. הקורונה קצת מאחורינו, הקורונה, הכל פתוח, הכל נפלא. לגמרי. אבל הבחירות וכל זה, יש בחירות, אין בחירות, אין בשביל המים. עושה קצת מועקה כזאת. זה מועקה קצת. זה לא... זה מעיב על החירות. נכון, לגמרי. חשבנו שהנה ניצא והנה יהיה, אבל זה לא פה וזה לא פה ו... ומה יהיה? יהיו בחירות חמישיות? נקווה שלא. נקווה. אבל מה את חושבת? אז מי מקווה? מקווים, כולם מקווים. נראה, על פניו נראה שכן, ואם כן, אז בואו, בלי יום שבתון, בואו נחזור לעבודה, זה הון תועפות למדינה. קטסטרופה. לגמרי, לגמרי. והצליחו להקים ממשלה? ביבי יצליח להקים ממשלה? אולי הצד השני יצליח? השינוי? לצערי, ביבי נראה לי שלא. נגמר לו כבר. נראה לי שלא. הוא יהיה נשיא, הוא הולך להיות נשיא המדינה. אתה יודע מה, מגיע לו, הוא עשה הרבה. ואז אפשר... ואז מי יחליף אותו? מי יחליף? בנט נראה לך? בנט, אולי בנט, כן. נראה לי, אולי בנט. טוב, אז אנחנו מסיימים שאנחנו בחירות, חצי חירות. וואי, אמן. חצי חירות בינתיים.
נבנה. בדרך לחירות. אנחנו בדרך. בפסח הבא בטוח. אמן. אמן, כל הכבוד. מה שלום הבת שלך? למה היא לא רוצה? מה שלומך? רק שמך, רק שמך. מיכל. מיכל, יצאנו מעבדות לחירות, מיכל? כן, כן. יצאנו הכל מאחורינו? לא, אבל אני מקווה. מה לא מאחורינו? מה לא מאחורינו? הממשלה? הבחירות? הבחירות, הכל, הממשלה. מבאס אותך? מאוד. מה יהיה? יהיה בחירות? יהיו חמש? מספר חמש? יהיה. צריך להכין עוד פעם, עוד יום ללכת להצביע. כן, למה נעשה? בינתיים מי יהיה מנהל? לא יודעת, אבל נראה לי בקצב הזה ביבי ימשיך. לעד. לעד. טוב, תודה רבה. סליחה, אדוני, מה שלומך? שלום וברכה. מה שלומך? דן, מה שלומך? דן הצדיק, דן. ערוץ 20, החביב עליי. דן, תגיד לי, האם אפשר להגיד שיצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? בוודאי, איזו שאלה. אחרי הטראומה שעברנו עם הקורונה. עם הקורונה והחיסונים שהביא עלינו ראש ממשלתנו הנכבד. אז הכל בסדר, אנחנו מאחורינו, הנה, חברה שלי. ברוך השם. אבל מה עם הממשלה? אבל מה עם הבחירות? שם הברוך, שם זה הברוך. אני סומך על ביבי נתניהו. שמה יעשה? הוא קוסם. הוא קוסם, הוא ידע להקים ממשלה במצב הכי קשה שלנו. אבל אין מספיק מנדטים. אני יודע. קודם כל, בוא חכה ונראה יכולות שה... יהיה, מה? הספירו איזה ש... מה? כבר ספרו אלף פעם. לא, אבל יש לך... טוב, תגיד לי, אבל מה אתה אומר? אם לא יצליח, מה נעשה? אני חושב שהוא כן יצליח, ואם לא, לצערי הרב, אולי נלך לבחירות חמישיות שאנחנו ממש ממש לא רוצים. אבל כבר התרגלנו. התרגלנו, וזה לא טוב. המדינה לא זקוקה לזה, באמת. אבל הוא ימשיך להיות ראש הממשלה בינתיים. אני מקווה שכן, ואני מקווה שהוא גם יקים את הממשלה בעזרת השם, וכמו שאמרת, אני אצא מעבדות לחירות. חייבים כבר לצאת מעבדות, אני מרגיש שזה משהו... גמרנו את הקורונה, סיימת הקורונה כמעט, עשה להגיע לסיפור של הבחירות. כל פעם יש משהו חדש. נכון מאוד. אי אפשר לגמור את זה כבר. כן, צריך לגמור את זה פעם אחת ותמיד, ולהקים ממשלה יציבה לאורך לפחות 4 שנים. ויבוא גואל ישראל. אמן ואמן, תודה רבה לך, כל הכבוד. כל הכבוד, אתה ריגשת אותנו מאוד. שלום לך, מה שלומך? Good, how are you? Ah, you speak English? Yes. So what is your name? My name is Bob Cohen. Bob Cohen, how are you, Bob? Good, how are you? You think we are free now in this Pesach? I think we're free, but we're not free at the same time. Why? Well, one hand we have Corona, but on the other hand we have Pesach. So on Pesach we're free, but with Corona we're not free. So... We're starting to feel free here, you see? We're starting to feel free. I was here 2 months ago, this place was empty. No, but now it's good. Right now it's right now everybody's happy. Thank God. It's behind us. I hope so. What we in the government, I think we have another election. What about it? We have, maybe we need to go to vote again. Maybe. I mean, I don't really follow the Israeli politics, but I don't know. Honestly, you tell me, what do you think? I think, I don't know. It's a really, we have a little problem there, a little problem. Little problem, what's the problem? We don't have a government yet. No government. I feel like we do though. What? Bibi Netanyahu has been doing a good job, no? Yes, but you know, it's not perfect. You like Bibi? I like you. Oh, wow. Thank you very much. שלום לך גברתי, מה שלומך ולמה את מגיעה עכשיו? תצלם אותי. לא, את לא מצולמת, אני מצלמת שנייה אחת, מה שמך? אנט. אנט, רק תגידי לי אם אני חושבת שיצאנו מעבדות לחירות. יצאנו מעבדות לחירות? בטח שכן. אבל לא נכון, אין לנו ממשלה עדיין. תהיה. יש בחירות חמישיות אולי? תהיה. לא תהיה. לא יהיה? הכל פיקס? קורונה מאחורינו? את שמחה? כן. אוקיי, זה משהו חשוב, מה הדאגה? מה שלומך? מה שמך? ענבל. ענבל, יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? יצאנו לגמרי. תסבירי את למה את חושבת כך? שנה שעברה בדיוק התחילה הקורונה. ברוך השם, ועכשיו הסתיימה פחות או יותר? הסתיימה. היה לנו ככה שנה של התבוננות עצמית, של להסתכל בתוך הנפש, ואנחנו צריכים לנקות מאיתנו גם את החמץ. אבל תראי, אין הממשלה עדיין, אין, העסק הזה בבחירות לא כל כך הצליח. נכון, ויש פה תוכנית אלוקית. שאומרת מה? שאומרת שאנחנו צריכים להיות באחדות, על אף כל הקרעים שיש בעם והשסעים. ובעזרת השם הגאולה תגיע. זאת אומרת, כל החצי, הדבר החצוי הזה זה בכוונה. לגמרי, זה... לא צריך להיבהל מזה. לא צריך להיבהל מזה. זה חלק מהריפוי. חלק מהריפוי שלנו בתור עם, וכמו ש... בינתיים אין ממשלה, זה לא צחוק, אין ממשלה. אין קואליציה, בבית אני אומר, אם יהיה בחירות חמישיות, מה תעשי? אנחנו נסמוך על אלקוט שבריחו שהוא מסדר פה את התוכנית שלו. יש סדר בבלגן. יש סדר בבלגן. תודה רבה לך, גברתי, כל הכבוד, באמת, היה מרגש. מה שלומך, יקירי? בסדר גמור. מה שמך? שי. שי, מה אתה אומר, יצאנו מעבדות לחירות? וואלה, כן.
מאיזה בחינה? מאיזה בחינה? עדיין עובדים, אחי. לא, אבל מאיזה בחינה? מחן הנפש, עזוב את מה שאתה עושה בפיזי. הכל מאחורינו? הכל מאחורינו, אתה לא רואה איזה יופי, אחי. אבל אין ממשלה בינתיים, אין קואליציה. לא הייתה כבר שנתיים, כבר שנתיים אין ממשלה, מה זה משנה? לא יצאנו, עדיין בלגן. אבל מקווה שיהיה טוב עכשיו, ביבי יעלה והכל יהיה בסדר. אבל זה קשה לו לסגור את העסק. כן, קשה. סומך עליו? סומך עליו ב-100%. וואלה, מה שלומך, אתה צדיק? תסתובב כבר, תגיד איך קוראים לך? אני דניאל. דניאל, בן כמה אתה? 27. אני רואה 17. תגיד לי, דניאל, אמת, יצאנו מעבדות לחירות? אנחנו עדיין בעבדות. כל עוד אין ממשלה, ואנחנו ככה כל יומיים בחירות אחרות. אין לאן להתקדם. בלגן, אה? לא יוצאים. מה יהיה? יהיו בחירות חמישיות? לא יודע, רוב הסיכויים שכן, זה מרגיש ככה. וזה, וכל מה שהם רוצים לעשות עכשיו. ואחרי חמישיות זה יסתדר, אתה חושב? מקווה שברביעיות הם יסתדרו, שעכשיו נמצא לנו ממשלה, וישבו כמו שצריך. אבל לא יודע, לא נראה ככה, זה לא בטוח. בדיוק, לא נראה ככה. אז אנחנו עדיין בעבדות. עבדות של בלגן. אין סדר. של כאוס, כן. היינו בליל הסדר, שהיה סדר, עכשיו אין סדר. אולי עד יום שישי ימצאו לנו משהו עד מוצא. אמן, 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 אמן. טוב, יקירי, תודה רבה לך. תודה לכם. מה שלומך? צור רגע, מה שלומך? מה שלומך? חיים, מה אתה אומר? יצאנו מעבדות לחירות? בעזרת השם, מקווים שזה יהיה ככה. איזה בחינה? מהבחינת הקורונה או מהבחינת הממשלה והבחירות? העבדות זה שאנחנו בפוליטיקה וכל מה שקורה נשארים עבדים לנצח. מה יהיה? זה אולי בטח יסתיים העסק הזה? גאולה, לא יודע, אולי המשיח יבוא, יגאל אותנו, מה אתה אומר? העסק עם הממשלה לא עובד. אין, ממשלה לא עובד, 4 פעמים, פעם חמישית, פעם שישית, כנראה. חבל הזמן. אולי ישנו את השיטה וזהו, לא? בינתיים זה לא עובד. לא עובד, כנראה. אנחנו בעבדות. בעבדות, עד שהשם יגאל אותנו, מה נעשה? טוב, אתה אוכל כשר, הכל טוב? אוכל כשר, שותה קפה. האם יש לך דבש? אתה בחירות, מה אתה דואג? אתה בחירות. חג שמח! חג שמח! האם יצאנו מעבדות לחירות, מה שמך? שמי יפית. יפית, יצאנו מעבדות לחירות? ברור. תסבירי ותנמקי. יצאנו לעבדות וחירות, חופש. לא, אחת הקורונה, נסיים? עדיין לא, נראה לי. בחירות גם לא. בחירות, השם ירחם. לא עובד, נראה לי פעם חמישית אולי. אז לא, אנחנו עדיין בעבדות. בעבדות, נכון, השם יעזור, מה יהיה? לא יודע, תגידי, מה נעשה עם זה? מה, עוד פעם נלך לבחירות? נצביע פעם חמישית? אתה יודע כמה כסף לעם ישראל זה הולך? מה עושים? אני מקווה שיהיה טוב, בעזרת השם. מקווה שיהיה בסדר, ושיתאחדו. אבל לא מתאחדים. אז אני לא יודעת מה עושים. את אומרת שאנחנו צריכים... אז הפסח הזה לא ילך, אולי הפסח הבא. וואה, אני מקווה שלא. מקווה שלא, מה נגיד לך? לא יודעת מה להגיד. את מודאגת? מאוד. את לא שמחה? את לא מרגישה בחירות? עדיין לא. אנחנו נצא בסוף. בסוף נצא. בעזרת זה... כן. בוא, אחי. מה? לא. בואי. בוא, אהו, מה שלומך? ברוך השם. מה שמך? אני איתן אפרי. איתן, אתה יציב ואיתן. תגיד לי, איתן, האם אנחנו לא אפשר לומר שיצאנו מעבדות לחירות? זה ברור, לפני 2000 שנה, כמעט. לא, אבל עכשיו רצינו, אנחנו פה בעסק, היינו הקורונה, השנה לא פשוטה, האם אפשר להגיד שסיימנו ויצאנו ממנה? ברוך השם, אנחנו מטיילים היום בירושלים. אני חושב שכבר יצאנו לחירות. הממשלה, מה עם בחירות, כל העסק הזה הממשלתי, הקואליציה? שנגיע לבחירות חמישיות, אז נדבר. בינתיים... זאת אומרת, 5 זה מספר מזל. 5 זה מספר מזל. חמסה. יהיה אותו דבר. אז למה, אבל לא חבל על הזמן? בוא נעשה כבר עכשיו מה שנעשה בחמישי. בעזרת השם, יהיה לנו ממשלה, סמוטריץ' יביא אותה. סומכים עליו, יהיה טוב, בעזרת השם. כן? אני סומך. חג פסח זה זמן חירות, אחרי פסח יהיה לנו כבר ממשלה, בעזרת השם. בניסן יגאלו, בניסן יגאל. בעזרת השם. זה מה שאומרים על... באגדה, זה בדיוק כל המגיד, זה מה שאנחנו אומרים במגיד. מעבדים היינו עד בסוף, אנחנו בני חורין. בעזרת השם שנסב, כבר על ממשלה מתפקדת. זה... אמן, אמן. אמן, בעזרת השם. אז אנחנו לא בחירות לגמרי, אנחנו נצא. אנחנו כבר בחירות, אני בחירות. מבחינתי אני בחירות. אתה בחירות, זה מה שחשוב. אני בן חורין. אתה לא מודאג. אני לא מודאג משום דבר, אני לא מודאג. לא מהממשלה, לא מהבחירות, לא כלום. שום דבר. רק מהמיסים אני מודאג. המיסים, בוא נראה, מה אתה... תודה רבה לך. מה אתה אומר? מה שמך? אופיר. למה אתה כזה נמוך? למה אתה משגע אותי? לא לקחתי הרבה שמרים כשהייתי קטן, הייתי צריך קצת יותר. תגיד את האמת, יצאנו מעבדות לחירות? כן, לפני 2000 שנה. לא, עכשיו בפסח הזה, אפשר להגיד שסיימנו שנה קשה ויצאנו ממנה? אני חושב שבזכות ביבי, שהבאנו את החיסונים, הצלחנו לצאת מעבדות לחירות כמו שצריך. ממש. כן. אבל בצד שני, הביבי הזה גם לא מצליח להקריב ממשלה עוד מעט.
אז אנחנו נלך לבחירות חמישיות. ביבי הוא מנסה, אבל מי שמחרים אותו לא מצליח. מה יהיה? יצליחו. אם הם יצליחו, אז בסבבה. אבל רק ביבי יכול להצליח, לפי דעתי. בינתיים אנחנו באיזשהו בוח שם, באיזה dead end כזה. אבל צריך לזכור שהמציאות הפוליטית זה לא העבדות שלנו, המגפה זה עבדות. אבל כן, זה שאנחנו מדינה דמוקרטית מתפקדת. זה טוב, פוליטיקה לא צריך להדאיג. זה כבר טוב, ברוך השם. כל בריאים ושלמים, זה מה שחשוב. בדיוק. בעזרת השם שנמשיך להיות ככה. אתה מבסוט. אני מבסוט. הפסח הזה עושה לך טוב בלב. אני לא כל כך אוהב מצות, אבל אפשר להסתדר שבוע בלי. טוב, גמרנו, מסכים איתך, תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד לך. או, מה שלומך? תודה, בסדר גמור. מה שמך? מירה. מירה, תקשיבי, האם אפשר להגיד שבפסח הזה יצאנו מעבדות לחירות? לגמרי. תסבירי ותנמקי למה את אומרת את זה. תראה את הרחובות. נכון. את החנויות. נכון. תראה את חוויית הקניות אצל אנשים. הכל נראה כאילו, אבל זה עוד לא לגמרי. אז מה חסר עוד לחירות המלאה? שנוריד את המסכות, שנצליח להתחבק ולהתנשק עם אנשים בלי הרבה מדי חישובים. ומה עם הממשלה והקואליציה? החנויות פה ברחוב יפו תהיינה פתוחות. ראית את שורת החנויות שסגורות שם ברחוב? עצב גדול נופל עלינו. יפתחו בסוף. או שכן או שלא, או שהם לא יוכלו להשתקם. מה קורה עם הממשלה שלנו? ביבי היה צריך ללמוד את הלקח של הכוח, את הריסנים של הכוח, ונראה איך הוא יתמודד עם זה עכשיו. יהיו בחירות חמישיות? אני מאוד מקווה שלא, אבל אני חושבת שהיום יהיה לו יותר קשה להקים קואליציה, לא רק בגלל מבנה המפלגות, אלא בגלל שהוא איבד אמון של הרבה מאוד גופים, שלא ירצו להתחבר, כי הוא לא מכבד הסכמים. חבל לי, כי הוא איש גדול. אז אנחנו הולכים לעוד בחירות. אין פה גאולה. שאלה אם בחירות נוספות תבנה את הגאולה. יכול להיות שגם לא. קרוב לוודאי שלא. אז מה נעשה? נלך כל חודשיים לבחירות? לא, אז נצטרך שהמפלגות תחשובנה. אנחנו כבר חשבנו, עשינו את המחשבה שלנו ביום... עכשיו זה בעיה שלהם. עכשיו זו בעיה של מי ש... אנחנו הצבענו, שהם יסבירו. תודה רבה לך, כל הכבוד. מה שלומך, אדוני? ברוך השם. מה שמך? יוחנן. יוחנן, האם יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? לא, עדיין לא. למה? כי אנשים עדיין לא... לא הולכים לפי ה... לפי ה... חוקים. חוקים. מה, הקורונה, בגלל הקורונה אתה אומר את זה? כן, לא. אז הקורונה לא הסתיימה כבר? הקורונה לא הסתיימה וזה יישאר כאן גם כן. כן? והממשלה תהיה? הממשלה יעזוב את הממשלה הזה, אנחנו נחכה עוד פעם החמישי. לקח פעם חמישית? עוד פעם בחירות? בטח. אוי ואבוי, אוי ואבוי, חביבי, זה לא... זה לא גאולה, זה לא גאולה זה. אדוני, מה שלומך? ברוך השם, בסדר. מה שמך רק, מה שמך? מיכאל. מיכאל, יצאנו מעבדות לחירות? לא יודע. אתה לא חושב? עדיין בעבדות? עדיין בעבדות. עדיין, למה? כי יש קורונה? לא יודע. כי אין ממשלה? לא יודע, אני לא מחובר לממשלה, לדברים. למה אתה מחובר? לתורה. תורה. לא, תורה זה חירות. ברוך השם. ברוך השם. זה לא השתנה עכשיו. זה היה משהו. זה אותו דבר שנים, התורה לא תשתנה פעם. גברתי, שנייה, תעצרי. תעצרי! מה שמך? צופיה. צופיה, שאלה קטנה, האם יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? כן, יצאנו. תסבירי למה. מה, חיסונים? כולם בריאים, ברוך השם. אז הקורונה נגמרה ויצאנו מהשנה הקשה? כן, בעזרת השם. מקווים. ומה עם הממשלה וכל הבחירות האלה? מה נעשה עם זה? יהיה טוב. אבל בינתיים לא כל כך טוב. יהיה, אני מאמינה. מה יהיה? מה נראה לך שיהיה? וואי, אין לי מושג. תשאל את הבחורה לא נכונה. תהיה ממשלה? בעזרת השם. יהיו בחירות חמישיות? לא, די. אין לך כוח להצביע יותר. לא, די. טוב, בעזרת השם, דבר איתם. תודה רבה לך. שלום, מה שלומך? רגע, מה שמך? רבקה. איך? רבקה, שאלה קטנה. האם אפשר להגיד רבקה שיצאנו מעבדות לחירות? בפסח הזה. אני מניחה. למה? כי הקורונה מאחורינו? לא. כי? היא תהיה. אבל מה השתנה בשנה הזאת? הרבה דברים, לא? תני לי אחד, שניים, ואני עוזב אותך. נהיו אנשים טובים יותר? נהיינו אנשים טובים יותר? נהיינו אכפתים יותר? אמן, אמן. אם זה קרה, זה כבר שווה הכל. אני מניחה. מה עם הממשלה וכל הקואליציה וכל זה, זה לא... אני לא בפוליטיקה. לא אכפת לך, זה לא. ומה, זה היא חדשה? ברוך השם. כמה זמן כבר? 4 חודשים. זה חירות? לגמרי. שמחה הייתה? הייתה. עדיין. זה לא נגמר, אה? לא. מזל טוב. תודה רבה. חג שמח. כל הכבוד, כל הכבוד. כן, הכי טוב. שלום, מה שלומך? אומייגאד, היי. מה שמך? אני ענבר. ענבר? כן. ענבר זה שם יפה. ענבר, האם אפשר להגיד שבפסח הזה יצאנו מעבדות לחירות? האמת, אפשר להגיד שכן. סוף סוף פתחו את הכל. הקורונה מאחורינו, אפשר לומר, כמעט.
לא יודעת, אתה חושב, אתה בלי מסכה, מה אתה חושב? אני אומר לך שאני מרגיש כבר שהכל פתוח, החולים קשים כבר ירדו ל-400 חולים קשים, זה כבר היה 1,200. אני מרגיש כאילו לא קרה כלום. וכאילו אתה מרגיש שכבר מקדם ההדבקה ירד ל-0.000. כנראה, אולי תכננו את הכל כדי שיבוא פסח, בום. אמן, אם זה קרה, אז באמת זה... זה אירוני. אז זה באמת חירות. כן. אבל ענבר, תגידי, מה עם הממשלה? מה עם כל הבחירות? מה נעשה עם הדבר הזה? וואו, האמת שאני לא, אני לא בעמדה מספיק כאילו, כדי לדעת מה קורה בכלל. היו עוד בחירות לדעתך? כן, בטח. אז זה לא כך יצאנו מעבדות לחירות, כי אנחנו עדיין בעבדות של הבחירות. אתה מגדיר את הבחירות כעבדות? לא, תשכח, זה כבר, זה כפה, כוח פה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ויש איזה dead end כזה. לא, dead end כזה, זה יכול להרגיש כאילו משהו לא מסתדר בחיים. תשמע, עדיין מלא דברים לא הסתדרו בחיים שלנו, אבל קיווינו שאחרי הבחירות, אתה יודע, הדברים קצת יתחילו להתבחר ולראות כאילו... אבל לא. לא, עדיין לא. הבחירות האלה לא בדיוק הבהירו את העניין. אנחנו צריכים שנפתח עוד משהו כדי שנרגיש כאילו יש חירות, ואז אחרי הבחירות, אתה יודע. אבל מרגישים שיש חירות, לא בטוח שיש חירות, אלא לפחות מרגישים. זה גם משהו, מרגישים שיש. הולכים לשלול את זה מאיתנו בקרוב עוד פעם. אוי ואבוי, מה שלומך? אחלה. שמך? מוריאל. בנות כמה אתן? אני 24? 25. עוד שנייה, כן. את יותר גדולה, את יותר, את קשישה, 25. כן, כבר... אני 52. אני בכלל... תגידי לי, את אומרת שיצאנו מעבדות לחירות? לא בדיוק. למה לא? לא, כן, כי אני... אין חירות, אין חירות. הקורונה, השנה הקשה עברה. לא יודעת אם זה עבר לגמרי, אני חוששת מסגר רביעי. יהיה עוד סגר רביעי? למה? לא יודעת. אבל אין קורונה. המקדם הדבקה ירד לגמרי, ואין לנו גם חולים קשים. זה נראה לי קצת משרת אינטרסים כזה. כשבא להם, מעבר לכל מה שקורה, נראה שיש סגר רביעי למרות הכל. וואה, זה לא טוב, זה העבדות. כן, אולי עכשיו נותנים לנו קצת ליהנות מהחופש, ואז כאילו, טוב, נתנו לכם מספיק חופש. אני מאוד מקווה שסנריו כזה לא יקרה, אבל אני... מי יהיה ראש הממשלה? מי ינהל את העניינים? מי פה? תהיה ממשלה? ביבי. יהיה בחירות חמישיות כנראה. זה לא טוב שאנחנו הולכים כל פעם בבחירות, זה העבדות קשה. זה, אנחנו עבדים של הקלפי. נכון, נכון, אני מסכימה. אבל, כאילו... אז בקיצור, הפסח הזה לא הביא איתו איזה בשורה לגמרי. לא, אולי חצי בשורה. קצת הפוגה, אבל לא... את לא בונה על חופש מוחלט. לא. טוב, היא קצת יותר פסימית ממך, החברה שלך. קצת, כן. לא, אני אופטימית בינינו, וזה גם לא נראה כזה טוב. האם חירות זוגית יש כבר? לא. זאת הבעיה. צריך להתחתן, את יודעת, אולי מהזוגיות תבוא הישועה. מסדרים לי פה מישהו רגע. אולי החתונה תביא לך את החירות. יכול להיות. אתה חושב, חתונה זה מה שמביא את החירות. בסוף כן. היא מתחילה מאוד לא, אבל בסוף כן. אנחנו לא בגיל לחשוב ככה, נראה לי עדיין. החירות היא... בוא, יש לנו פה להגיד, בוא רגע. טוב, מה שלומך ציון? ברוך השם, תודה. האם אפשר לומר שיצאנו בפסח הזה מעבדות לחירות? אמן, בעזרת השם. נצא. מה, איזה נצא? אנחנו עבדים של הקלפי נהיינו. לגמרי, עבדים של הקלפי. לא טוב, לא, מה יהיה עם זה? נקווה שיהיה בסדר. תהיה ממשלה? הלוואי, שביבי יבחר. רק שביבי יבחר. הוא כבר לא עולה, אבל לא עובד, העסק לא עובד, אין שם קואליציה. יהיה קואליציה. לא דואג? מה? כשביבי יבחר, אני אהיה פחות דואג. לאיזה כיוון? שמה? כשביבי יבחר, אני אהיה פחות דואג. אבל אנחנו סיימנו שנה קשה שאפשר לומר שכבר היא מאחורינו, לא? בעזרת השם, דברים יהיו יותר מאחורינו אחרי החג הזה. כשביבי יבחר, יהיה בסדר. אז תרגיש את החירות האמיתית. בדוק. מה, בואי, חבר שלך לא מדבר איתי, מה שמך? עמית. איך? עמית. עמית, מה אתה אומר, יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? אם ביבי היה נבחר, היינו בכלל יוצאים לחירות. אז לא, אין לנו חירות, ביבי. עוד לא. בגלל הממשלה, יש לך דיכאון מהבחירות. או, חבל על הזמן. למה דיכאון? כפויי טובה עם ישראל. למה? אם היו רוצים לבחור כולם משהו, הביא לנו חיסונים, דאג לכולם פה. היינו היום, ברוך השם, יוצאים מהכל. המצב של הפוליטיקה עושה אותך, אתה מרגיש כמו עבד. בדיוק. שהמצב לא טוב. מה נעשה? מה, לא ישתפר בקרוב אולי? בעזרת השם. עד הפסח הבא בטוח. בעזרת השם. חכי מושה המשך יבוא שביבי יגיש לו את השרביט. אתה לא? אין עליך, אין עליך. בוא, בוא, בואי, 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 בואי. בת כמה את? 20. 20? איך קוראים לך? אריאלה קרישי. אריאלה קרישי, תגידי לי, האם אפשר לומר שבפסח הזה יצאנו מעבדות לחירות? כן. כן? תסבירי למה. לא יודעת. למה יצאנו מעבדות לחירות? הקורונה מאחורינו, בשנה הקשה מאחורינו? כן, כן, יחסית. הבחירות מאחורינו? הבחירות אנחנו לא יודעים עדיין. המצב לא טוב. לא טוב בכלל. מה? ביבי ייקח. בינתיים יש לנו ברוך קצת בדבר הזה. מה שמך? טניה. טניה, אנחנו לא בחירות עם הבחירות.
אנחנו העבדים של הקלפי. הולכים כל שבוע לקלפי. העבדים של הקלפי, כן. לא, תוציא אותה, את לא מרגישה שכל שבוע הולכת לקלפי? כן, זה... אנחנו במצב... נקווה שביבי ייקח בעזרת השם. לא פשוט בכלל. קדם, אני אקח. אנחנו מקווים שלא יהיה עוד בחירות. זהו. אבל מה נראה לך, שיהיה או לא יהיה? מה נראה לך, שיהיה? אני לא יודעת, אני מקווה מאוד שלא. אבל משהו שם לא עובד, העסק לא עובד. לא עובד בכלל, צריך לתקן את הכל. מה, אז איך לתקן, מה נעשה? אי אפשר כבר. יהיה גאולה החודש הזה? הציבור איבוד אמון וזהו, די, נגמר. תכף, שיהיה גאולה. חייבים, אם לא אנחנו חוזרים לעוד פסח עצוב. אוי ואבוי לי. כן, חייבים גאולה. חייבים, אנחנו מחכים למשל. שתהיה ממשלה, שאין קורונה, שנלך לעבוד ושיהיה הרבה כסף. אפשר תמונה אבל? תמונה עולה לי, בבקשה. הזמן פשוט, אבל, טוב, בבקשה. מה שמך? בסדר. כן? שמך? שמי אריאל. אריאל, תגיד לי, יצאנו מעבדות לחירות בפסח הזה? אני חושב, הסגר זה יותר פוליטי. הסגר כבר אין סגר, כבר נגמרו הסגרים. בעניין הזה אנחנו כבר בחוץ. לא, האמת שאולי כן, יכול להיות שכן. אוקיי. יכול להיות שזה... מה אתה אומר? מה, יהיה מבחירות חמישיות? אני יודע שהוא יכול להקים עכשיו ממשלה יחד עם רע"מ. אז יהיה רע"מ, אתה אומר, ויהיה בסדר? כן. אתה אומר שיסתדר הכל? ניגאל? מהדבר הזה שנקרא בחירות? אני חושב שהוא יוכל להקים ממשלה עם רע"מ, הוא יוכל להקים. יהיה בסדר? נוכל לצאת כבר להגיד שיצאנו מהעבדות לחירות? כן, אבל עדיין, גם בוא נגיד אם יהיה בחירות, אז אני חושב שיותר יהיה לו, הוא ירוץ אולי עוד קדנציה אחת, ואז נראה לי הוא כבר הוא בעצמו, נראה לי. אז יש עוד קצת לסבול וזה נגמר. כן, לסבול אני לא יודע אם... אנחנו נהנים, אנחנו לא סומנים בכלל. אני חושב שאנחנו רק בדרך הטובה, אנחנו רק עולים. והסדר הוא מסודר, למרות הבלגן זה נראה מסודר. בקיצור, יקירי, שלנו רק חג שמח. נמסור לעם ישראל רק טוב, שיהיה רק טוב, שיצאו מעבדות לחירות, נמשיך פה להיות עם עם ישראל, לשאול אותם שאלות, ורק מהעם תבוא התשובה, הישועה והפתרונות, והפתרונים. אמן. אמן. תגיד אמן. אמן. תגיד פעמיים אמן. אמן. תגיד חג שמח. אנחנו נצא למעברון קטן, חברים, ותכף נגיד לכם מה העם חושב. האם יצאנו מעבדות לחירות, האם הכל בסדר, או שעדיין אנחנו הולכים לעוד בחירות, והמצב הוא לא כזה מושלם כמו שחלמנו. מיד תשובות. חברים יקרים, אנחנו כאן איתכם, משאל עם, שימו לב התוצאות, כאן בירושלים, אפרופו, האם יצאנו מעבדות לחירות, האם כבר רואים את האור בקצה המנהרה, אז כן. הרוב חושבים, 80% לפחות חושבים שיצאנו מעבדות לחירות, הקורונה מאחורינו, הכל פתוח, יש תקווה, יש אופטימיות, אבל עדיין יש 20% שחושבים שאנחנו ממש במקומות לא טובים, העסק לא עובד, אין ממשלה, אין זה, גם הקורונה לא הסתיימה כי יש עוד מוטציות, אנשים עדיין חושבים שאנחנו לא לגמרי. אפשר לברך על המוגמר, אבל הרוב, רוב עם ישראל, 80% מאושרים, שמחים, אופטימיים, וחושבים שהפסח הזה, יש בו הרבה יותר חירות מהפסח שעבר. זה היה היום משאלם, יהיו אותנו גם שעוד מחר, בכל המועד פסח, בעוד תוכנית משמחת של משאל עם, תהיו עם העם ורק עם העם. חג שמח, נתראה בקרוב, ביי ביי.